היום עשיתי קניות בשוק, ושם מצאנו בתוך השוק משהו כמו 4 חנויות בצד שמאל, סיטונאי. מה זה קניות? חבל על הזמן. קודם כל הוא נתן לנו ללא הפסקה מתנות של מוצרים בשווי לפחות 100 שקל אם לא יותר. אנחנו קנינו 400 שקל מוצרים וסיגריות ב4 קופסאות, כל קופסה 195 שקל, בעוד שדוכן אחר של סיגריות רוסיות מוכר ב-220. ואלה שב-220 הוא מוכר סיגריות דקות, ופה קיבלתי סיגריות טובות. אבל מה שבעצם רציתי להראות לכם זה את העגלה הזאת שהיא מתקפלת ויש לה גלגלים, והיא נעדרת במיוחד לארגזים. כי אם יש לכם סלים, אם יש לי סלים, אני מעלה אותם עם עגלת סופר. אז כדאי לכם, אני קניתי את זה נדמה לי ב-130 שקל, בעוד, באיפה זה היה, או בהום סנטר, אני חושב שבהום סנטר, שווה שווה. תזכרו, התחתית היא כחולה, וככה תדעו מה לקנות. זה מתקפל, המשענת הזאת מתקפלת, וזה קיפול עם הרגל, עושים, לוחצים שם על הקפיץ, והכל מסתדר, וזה יושב לי באוטו קבוע. אז בהצלחה לכם.